כן, כן, קרים, קרים. רק פעם אחת נחילים, אני אעשור עליהם. יוני, שכב אחורה. גיל, תגיד לה. שכב אחורה, שכב אחורה. לא, גם גיל פה. תגיד לו, מעל רגל ימין יש לך. על האדום, מעל רגל ימין. חוף עם הרגליים, פשוט חוף עם הרגליים ותצמיד את הידיים. עוד אחורה. רגל ימין. תעלה אחרי זה עם היד לאנשהו, אני לא רואה. אבל תחוף עם הרגליים ותפוס משהו למעלה עם היד. נראה לכם פשוט, זה נורא קשה. יפה, עוד טיפה. הנה, בדיוק, יש לך אחיזה. עכשיו אתה יכול ממש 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 להישען על זה קדימה, זה שיפוע. יכול הטיפה, תחוף עם רגל שמאל, תחוף עם רגל שמאל ותרים את רגל ימין לאדום שיש לך מימין. אתה רואה, ליד על הקיר הכחול יש לך אדום, תרים את הרגל עד לשם. יכול. עוד טיפה אבא, חפש מקום לשים את היד מלמעלה. תנוח קצת עם הידיים. יפה, עוד טיפה. וחוף סיגה בנמלה והגעת. יש את הרגל השנייה פה, יש את הרגל, יש פה. זאת היא פה. וואי, יפה. עדי, אתה לא צריך להיות בין הרגליים שלו. זהו, סיגה למעלה. סיגה למעלה רק. רגל ימין אחר כך. רגע, חכה. עכשיו יש לך עוד מזמן תנועה, את יכולה לדחוף את עצמך עוד יותר? יפה. יפה. עכשיו אחת מהרגליים על החלק חלחל טורקיז כזה. טורקיז כזה בין הרגליים שלך? שימי על זה, בדיוק, יפה. בידיים אין? אז תנסי ללכת ימינה, לדחוף את עצמך ולתפוס משהו. כל הכבוד. נשען, רגליים ישרות. לא, לא, לא. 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 לא, לא